למניין יש, אפשר להתחיל גם. אוקיי. אז... לא, אתה הגעת. לא, למניין יש, אבל אני הגעתי. למניין יש, אוקיי, פרשת עקב. אז קודם כל, שבוע שעבר, היו כמה חולים ביניהם אני, והיה משבר, התודה היה משבר, רצינו היה מאוד קשה, שבוע מאוד קשה. לא האמנתי שאני אשב פה עוד פעם וידבר. אוי אוי אוי. לא, זה היה קשה, זה היה כמו צונמי. באתי לביקור חולים, הבחור היה נמוך. בדיוק, אתה רואה, לא הייתי שם, לא הייתי בעולם הזה. איפה אישה, אישה לא עזרה לך? היו יומיים שלא זכרתי בך שהזמן זז. אישה לא עזרה לך? סתכפה למחלה. לא זכרת ש... לא, הזמן זז, ואני כאילו נשארתי ביום ראשון, וכבר היה יום רביעי. מה אתה אומר? זה היה קשה. עכשיו, שבוע שעבר היה אס-אמסים ממוטי, שהוא אמר שהוא רוצה כאילו, אם יש, במקום כל הזמן לרוץ קדימה, אם יש לאנשים שאלות, אז אני תמיד שמח לשאלות. אם יש לאנשים שאלות, אז תרגישו יותר בבית, אתם מרגישים בבית כבר, אני רואה אתכם, אבל תרגישו בבית, יש עוד שאלות. עכשיו, חשבתי, באמת לעשות איזשהו סדר רשמי של שאלות, אבל אני אתן לכם כאילו לבוא מהצד שלכם. וכשסיימתי להכין את הפרשה הזאת, פרשת עקב, אמרתי כאילו זו פרשה פנטסטית, שהיא בעצם חזרה על הכל. היא עושה חזרה, והיא דוגמה קלאסית של כל הרעיון שחוזר על עצמו עוד הפעם. אז אם יש שאלות, הפרשה תענה על זה בעצמה. אז שבוע שעבר, הראיתי את השקף הזה, ודיברתי על זה שלכל חודש יש את העניין של החוש שכנגדו. אני לא רואה את זה. אתם רואים את זה? כן? את מה? את זה כן. אני רואה את... הנה, בקושי רואים. אוקיי. אתם רואים את החודש אב, שזה החודש שלנו כרגע, זה כנגד תיקון חודש החוש השמיעה. חמשת החושים הם כנגד חמשת הספירות, כתר, חוכמה, בינה, זרנטי ומלכות, והשמיעה היא כנגד האוזן. כלומר, עשר הספירות נמצאות בתוך הפנים. יש פסוק שאומר, מבשרי אחזה אלוקה. זה אומר שכל היחסים האלוהיים מוטמנים בתוך גוף האדם, ואפשר להתבונן בגוף האדם ולהגיד כאילו מה הספירה, מה הכוח שנמצא מאחורי כל דבר. אז מאחורי השמיעה, מאחורי האוזניים, שזה בחודש אב, שזה התיקון של הדבר הזה. מה זה תיקון? תיקון זה לקחת את הדין של העניין, את ההתנגדות, את התאונה, את המשבר, ולחזור לשמוע את הקול הפנימי של מי שציווה והיה ואמר העולם, ולשמוע מה המסר שלו בזמן הזה של חודש אב. אז בחודש אב חרב בית המקדש, היו את כל, אנחנו גם רואים עכשיו בישראל כל כך הרבה אסונות, הדין עולה, הדין מתפוצץ, השבר החברתי, רק מקצין ומקצין ומקצין. אז מה התיקון של החודש הזה כדי לצאת מהבוקה והמבולקה הזאת? זה להקשיב לקול הפנימי מה צריך לשמוע, למי צריך לשמוע. ואני רוצה להראות את זה בשקף הבא, שאתם רואים עוד פעם את העניין של השמיעה, זה כנגד אות A בהוויה, שזה כנגד הבינה, ועכשיו אנחנו נמצאים בספר דברים שזה כנגד הדיבור, שזה כאילו העניין של המלכות. כלומר, המלכות זה הפה, האוזן זה השמיעה, כלומר בינה ומלכות, השפעה וקבלה. מה אני מוציא מהפה, איך אני עושה בעצם ברית מילה. כל ספר דברים זה ברית מילה. אני מל, אני חותך את הדיבור שלי, להבדיל בין הטוב לבין הרע. למה אני צריך להקשיב, למה אני לא צריך להקשיב. אז בואו נראה למה אני מתכוון. אז בפרשה הזאת, עקב, הפסוק שכל הדרשנים נתפסים אליו, הראשון, זה והיה עקב תשמעון. ואנחנו רואים שיש לנו פה את שורש השמיעה. ומה אנחנו, אנחנו שומעים? אנחנו קוראים את זה כמובן בראייה קבלית. כלומר, אנחנו בעצם, ויש לנו קצת לקסיקון בתור מורה ותלמידים, להבין שכל מילה שאומרת שמה, זה אם אני רואה את המילה לשמוע, זה ספינת בינה. אוזניים, שמיעה, תיקון של השמיעה. משפטים זה כל הנושא של בין מלכות לבינה, זה השש ספירות, זה נקרא משפט, הנהגת המשפט, המידות. אז בעצם המעבר בין מלכות, בין רצון לקבלה, לבינה, להשפעה, זה העניין של לשמוע את המשפטים, כלומר לעבוד על המידות
שבלב של בכל בן אדם, ואם אתה מגיע למצב שהושמרתם ועשיתם, כלומר אתה מצליח לשמור ולעשות, ומה אתה מצליח לשמור ולעשות? לשמור בתודעה שלך, ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. אני לוקח את המילה אדוני ואת המילה אלוהים, אדוני אלוהיך, ואני ממקם אותם על 10 הספירות. לא מצאתי לזה תרשים טוב, אבל יש לזה תרשים, פשוט לא מצאתי אותו לפני השיעור. אלוהים, 86, טבע, זה כנגד מלכות, כי זה דין. ככה זה בא, כל ספירה ב10 הספירות היא בעצם כנגד שם אחר של שם אלוקים. זה בעצם גילוי, האלוקים הוא תמיד, הוא הכל. הוא גם בלעם, הוא גם פרעה, והוא גם משה וגם אהרון. אבל ההתגלויות שלו זה כל הזמן, זה כמו שאני כאילו נמצא בתוך מבוך, וכל פעם אני רואה את ה-Holy Grail ממקום אחר. פעם אני רואה את זה דרך... מה זה? למה זה שווה דין וטבע בדימטריה? לא, דין זה 64, אבל אלוהים זה 86. כי אלוהים פעמיים, 86 כפול 2 זה 172. כלומר, אם אתה בתודעה של מלכות, רצון לקבל, שאתה בעצם עובד אלוהים אחרים, זה המשמעות של לעבוד עבודה זרה. מה זה לעבוד עבודה זרה? זה לעבוד אל זר. זה לעבוד אלוהים אחרים. עקב. מה זה התודעה של העקב? עקב, כדי להבין דבר, בתורה צריך תמיד לחזור לשורש. כדי להבין כל דבר צריך לחזור לשורש שלו. איפה המילה הראשונה בתורה שמופיעה המילה עקב? זה בפסוק הזה. בוא נראה, יש לי את זה פה. הנה זה. הוא ישופך ראש ודעת ישופנו עקב. כלומר, זה הפעם הראשונה, זה הנחש. אז מה היה עם הנחש בעצם? הנחש הוריד את כל המציאות של האדם הראשון מתודעה של לראות את האור ולהיות מחובר לאור האלוקי לתודעת הנפרדות. כלומר, בעצם בלשון קבלית האדם הרגיש שהוא יכול להגדיל את רצונות הקבלה שלו ולמשוך אורות יותר גבוהים מהכלים שהוא היה יכול לקבל בהם. והאמת היא שהרצונות שלו, כל הרצונות שלו, המלחמה היא בעקב. מה זה אומר המלחמה היא בעקב? אם תשימו לב, המבשרי יחזה אלוקה, האדם שהוא עומד, כל העקב הוא הכי נמוך. אבל כל הקומה הרוחנית של האדם והפיזית, והטליה, זה משליך על זה, הכל נמצא, הכל תלוי ביציבות של העקב. ומה זה כאילו מסתתר ברעיון הקבלי של זה? המלכות דה מלכות, הרצון העשירי דה עשירי, שזה בעצם לאיפה כל הכוונה של כל הרצונות שלך הולכים. האם הכוונה שלך זה שאתה מקשיב לנחש, שזה אומר מה היצעת הנחש? אתה הגדול בסיפור, אתה הסיפור. לא הרצון של הקדוש ברוך הוא הסיפור, שהוא יודע מה טוב לנפש שלך, והוא יודע מה, הוא מכיר את הנחש בתוכך, כי הוא ברא אותו. והוא אומר לך שהדרך שלך להתמודד עם הנחש הזה, בוא נראה אם יש לי את השקף הזה פה, זה השקף הזה. הדרך שלך להתמודד עם הנחש, זה בעצם איך אני מהפך אותו מרצונות קבלה, תסתכלו על החלק הנמוך יותר. איך אני מהפך אותו מרצונות קבלה לרצונות של השפעה, כלומר אני קופץ ממלכות לבינה, אני צריך בעצם, הנחש שבתוכי אומר לי כל הזמן, שים משקפיים של מה יוצא לך מזה, תהיה כאלוהים, אתה, העוצמה היא אליך, אתה לא המשרת, אתה האדון. זה הדיבור של הנחש שבתוכי. עכשיו, כדי להגיע לרצונות של השפעה, אני צריך לגדל תודעה של חושן המשפט. מה זה חושן המשפט? זה 12 שבטי ישראל שמצליחים להתבטל אחד לשני, וברגע שהכלי של 12 כוחות בתוכי עושים עבודה של איך אני משרת את האחר, זה כלי להשראת שכינה, זה כלי להורדת האחד, שהוא כאילו האחד הכולל של כל ה-13, וה-13 זה אחד, זה אהבה, זה האור יורד. אז המושג, בחסידות המושג הזה זה מה שמקביל לביטול, זאת אומרת, במקום כוחי ועוצם ידי, אתה המרכז, נכון, אתה כן. חסידות אומרת, תבטל את עצמך לרצונו של בדיוק, הבורא. המשנה המדויקת בפרקי אבות,
זה פרק ב' פסוק ד', הוא היה אומר, עשה רצונו כרצונך, כדי שיעשה רצונך כרצונו. וזה גם מעיד על ה... זה גם מסביר את ההמשך שלה. אגב, מה השם של המשנה הזאת? אבות. מה זה אבות בעצם? השורשים. אברהם, יצחק, יעקב, חסד, גבורה, תפארת, כי זה קודים. אברהם, יצחק ויעקב זה קודים, לקו ימין, שמאל ואמצע. וכשאני אומר, אל תפרוש מן הציבור, אז זה התנגדות לנחש. הציבור נמצא בכלל, בבינה, איפה שכל הנשמות מאוחדות. אם אני הולך לרצון של לקבל, אני יורד בעץ למלכות, אז אני פורש מן הציבור. עכשיו, אל תאמין בעצמך עד יום מותך, על האמונה שלך, שלא תלך לעצמי, להתגדלות של הנחש שבך. וגם כדי להצדיק את האחר, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. אף פעם אל תשפוט אנשים, אל תעשה משפט מהדרך, מהפריזמה של המשקפיים של הנחש. אז עכשיו שרואים את האבות, רואים שבעצם הלשון הזאת של המשנה, שזה אותיות נשמה, זה הנשמה של התורה. קבלה זה הנשמה של הנשמה של התורה. אבל המשנה מאוד מדויקת, זה שורשים בעצם. הם מלמדים אותך את השורשים. התנאים ידעו את כל הדברים האלו, את כל התורה שבעל פה שנמסרה ממשה. הם ידעו את תורת משה. אז אני חוזר בחזרה לקצב של השיעור. אז אמרנו שבעצם מה שמוטי אמר, שבחסידות קוראים זה התבטלות, איך אני עובר מתודעת כוחי ועוצם ידי יצא לי את החיל הזה, זה תודעת הנחש, אני צריך לעבור על ידי קו אמצעי, לטפס לתפארת, כדי להגיע להשפעה, לבינה, לחושן המשפט, איך אני עובר מקבלה לרצונות השפעה, הקו האמצעי, אני עובד על השש מידות, אני לוקח את התודעת נחש, והוא שם להם את זה על מקל, שיסתכלו לשמיים, ואז אני, המתה, זה לאן אני מתה את הלב שלי, ואז אני מסתכל על הנחש, ומה אני רואה מאחורי הנחש? שגם מאחורי הנחש, גם מאחורי הרע, זה מסתתר הכיסא הכבוד, התחלת, הרקיע, השמיים, העליון, כוח שהוא יותר עליון ממני. חושן משפט זה לוח שהכהן הגדול היה נוסע על החזה שלו, על התפארת שלו. הקשר הוא שאתה לוקח את אותה אנרגיה, שזה נחש, שזה בעצם, המהות שלו זה לחוש את כל החמישים רצונות שלו, להגיע ליסוד של הקליפה של הטומאה, כי נון זה חמישים, ויסוד זה כל, זה כף למד, זה כאילו חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, זה כאילו חמש ספירות, מבינה, אני סופר חמש ספירות, אני מגיע ליסוד. היסוד זה כאילו הוא מכיל 50 אורות. וב-50 אורות האלו, אם אני חש את עצמי, אז אני יורד להיות כמו נחש. והנחש הוא בעצם התודעה הזאת של אני צריך להעצים את עצמי. ואותה אנרגיה, אם אני הופך אותה לנחש הנחושת, אז אני בעצם... אני הולך פה, הרי מה מסמל נחש הנחושת? את סמל הרפואה. מה מסמל את המלכות, הרצונות קבלה, זה העקב, זה האפר. למה זה אפר? כי אנשים לא מחשיבים את הרצונות של השפעה. אנשים בטבעיות שלהם, כנבראים, רק מסתכלים על איך אני מעצים את עצמי, איפה אני מקבל פה. זה גם, זה כאילו הגישה היום. אני והפסיעות, אבו ג'רס, אבו אלי, תביא לי, שתו לי, תן לי. זה, אנחנו רואים את זה בכל מקום. כל התפרצות של דקירה, או רצח, או ריבים, זה הכל מאחורי התחפושת של הדבר הזה, זה רצונות של לקבל שלא מולאו. זה כאילו התפרצויות של רצון לקבל. הדבר הזה נקרא שכינתה באפרה. שכינתה? שכינתה באפרה. השכינה מצויה באפר. למה? כי הרוממות של השכינה, זה כאילו הכלי של לקבל את האורות, נמצא במקום הכי נמוך, כי אנשים לא נותנים, מבזים את זה. מה זה, מה רש"י אומר על... על עקב, שימו לב, איפה זה היה? הנה פה. הוא אומר פה, והיה עקב תשמעון, עם המצוות הקלות שאדם דש בעקביו. מה המשמעות של זה? זה אומר שכל המצוות הם ניתנו בשני לבלים, או חוק או משפט. אם זה משפט, יש לזה היגיון. אנשים מקבלים, או יגידו אפילו לאנשים, שימו פסל של משה רבנו ברחוב,
ואחרי 2000 שנה אני אחזור לשמוע מה קורה איתכם, מה ניגעתם כאילו עם הדבר הזה. אני אחזור אחרי 2000 שנה, אני אראה את כל הקופיפים, עדיין משתחווים 5 פעמים ביום, ממרקים את הספסר מימין, ממרקים אותו משמאל, שום דבר לא השתנה. העבודה זרה, האלילות הזאת היא עדיין שמה. אבל אם אני אביא לאנשים חוק, חוק זה חקיקה, זה מעולם של בינה, זה יותר גבוה. זה אומר שאין בזה היגיון. ההיגיון הוא, שאין לו היגיון, זה היגיון, זה סוג של היגיון, אבל ההיגיון הוא שזה בא מעולם של אמונה, שאמונה זה משהו שאי אפשר להסביר. מה זה אמונה? אני לוקח את שם האלוהים, שם אדנות, שם אדוני, 65, שם מלכות, וקופץ איתו להוויה, שזה 26. 26 שזה רחמים, שזה הקו האמצעי, 65 ועוד 25 זה 91. שזה שם אמן, אמונה. האומנות של האומן זה להרגיש ולתת לעצמו לבטא משהו שלא נמצא בשום מקום. האומנות הכי בעצם מושלמת זה אומנות שהיא איך שהיא באה היא כבר נעלמה. שזה בעצם מכל שבע אומנויות, אני חושב שהאומנות הגבוהה ביותר זה אומנות המחול. למה? כי האומנות מבוטאת דרך הגוף. ומהי האומנות? בן אדם עושה פירואט, ואיך שזה בא, זה נעלם. אז נכון שהיה איזה רגע שהאלוהות התנוססה שמה, אבל זה נעלם. עכשיו, מה בן אדם מחשיב? אנשים מחשיבים ידיעה. תן לאנשים הסבר, טכני, הנדסי. מה צריך לעשות? מה ה-standard of operation? יש לך כמעט ודאות שאנשים יבינו מתי צריך לצום, ומתי צריך לנסות למקלט, ומתי צריך לאכול ואיזה תרופה לקחת, אבל תדבר עם אנשים בלבל של אמונה, שאי אפשר להוכיח את זה, זה משהו שהוא זורקים לך את זה ולך תחפש אחרי זה, אתה צריך להאמין בזה, אין משהו tangible, אז אתה צריך, אז אנשים מבזים את זה, וזה בעצם המאבק בין הנחש, תודעת הנחש, לתודעת האיש המאמין, בין עבד השם לזה שהוא מנסה לעשות התיקון של לברוח מהנחש הזה, כי מה הנחש הזה אומר לך? אתה פה 70 שנה, רק תחפש איך לקבל, לבלוע, בלעם, להעצים את עצמך, לבלוע את כל העולם. ומה אומר לך משה שבך, האיש המאמין, הנקודה שבלב, מה זה משה? משה זה מישהו שמשה אותך מההי התחתונה, מהמלכות, מרצונות לקבל, דרך השין של ה... 300 האורות, שזה בעצם 100 ספירות, 100 ספירות, 100 ספירות, קו ימין, קו אמצעי, קו שמאל, זה כל העץ בעצם. למם, מם זה 40, שאה, בינה, השפעה. למה 40 זה בינה? זה כאילו התאספות של 10 מלכויות, 10 גבורות, 10 חסדים ו10 בינות. כאילו כל העץ, 40. שאמרת, כי תמיד חשבתי על העניין הזה שיש כזה אמרה שגדול גדול העונה אמן מזה שמברך או משהו כזה, נכון? כן. אז בעצם עכשיו שהסברת את זה במובן של הגימטריה, אז באמת, אנחנו לא הבנתי למה. כי אתה חושב שהמברך, אתה עושה ברכה, אתה עושה את המאמץ, אתה בעצם לוקח משהו גשמי ואתה מעלה אותו לדרגה רוחנית. נכון. אז למה מי שעונה הוא יותר גדול ממי שמברך? אבל זה ש... אבל כאן, אבל פה לא בדיוק העניין. זאת אומרת, אם אתה לוקח משהו גשמי, בעולם המלכות, כוס מים, ואתה בדיבור אומר את הברכה, זאת אומרת, אתה שזה משהו מדרגה יותר עליונה, נכון? תראה, הרמת לי להנחתה. הרמת. עכשיו, מה שעשית זה בעצם לקחת את זה והעלית אותו. אבל מי שעכשיו אומר אמן, הוא בעצם אומר, אוקיי, לקחת את שם אדנות, לקחת את שם הוויה, וחיברת אותם ביחד. אמן, כשאתה אומר אמן, חיברת אותם ביחד. נכון. זה מה שעושה את הפעולה.
שהברכה התחילה. בדיוק. ולמה בעצם בפרשה הזאת יש את המצווה של ואכלת ושבעת וברכת, שזה העניין של מאכל. מאכל זה אותיות מלאך, שזה כוח אלוהי שנמצא בתוך הדומם, צומח והחי. ואתה בתור מדבר, דרגה גבוהה, החוכמה של העניין הזה, אתה מעלה ניצוצות של קדושה שנפלו לדומם, לצומח ולחי, מברך אותם. מה זה לברך? זה בעצם אותיות לחבר, להעלות את הדין לשורשו. כלומר, בעצם זה שאתה מברך בשם הוויה והדנות, אתה עושה חסד עם הניצוץ שהתחבא בתוך האוכל הזה, ומעלה את מה שהתגלגל בתוך האוכל דרך בחזרה להיות מדבר ישראל. ואז אתה כאילו מעלה ניצוצות. זה עניין של ואכלת ושבעת וברכת, ואז שעשרה אנשים עונים אמן, שמישהו מברך ועשרה אנשים עונים אמן, אז יש פה את העניין שבעצם כאילו הדת ישראל הורידה שכינה לעולם, כאילו העלתה והורידה. כן, כי ברכה זה גם... זה מעצים, כאילו, זה העניין של האומנות של האמונה. וזה אגב העניין, האומנות של היהודי, כי יש פה פסוק גם בפרשה הזאת, שאומר שהרי המעט מכם, מכל העמים, כאילו, למה הוא בחר דווקא מכם, ומה זה העניין של המעט? כי האומנות של היהודי זה לעשות מעצמו מעט. כי הגוי שבא, זה לא חייב להיות גוי חיצוני, זה יכול להיות גוי בתוך האדם. הגוי זה רצונות של קבלה, כאילו. הוא רוצה בעצם רק לקבל, בהבנה. והיהודי מוכן לעשות את העבודה שניתנת בקו אמצעי, שזה בין הבינה למלכות, שזה נחש הנחושת, שזה בעצם, אם אני חוזר בחזרה לשקף הזה, שימו לב, קו שמאל אמרנו, זה רצונות קבלה. זה למשוך אור חוכמה מלמעלה. מה שמסמל אותו במרכבה, כי הכל זה בא מהשורשים, המרכבה של הכיסא הכבוד, יש שם ארבע חיות, החיה שמסמלת את זה השור, והגיאומטריה שלה זה 506. ושור זה שורש, זה רצונות קבלה, זה העגל. זה להבין אור חוכמה, להבין אלוקות בידיעה. אני רוצה כאילו לקבל את זה, את הלשמוע, את האלוקות, מהעקב, שכל הכוונה זה בשביל להגדיל את ההבנה העוצמתית שלי. שאני אבין, שאני אהיה תלמיד חכם יותר גדול, שיעשו... איך חלות עם השם שלי. זה כאילו זה הבלעם שמסתדר מאחורי הדבר. זה הנחש, לא רק השור. זה הנחש, זה השור, זה בדיוק, זה הרצון של הקבלה. עכשיו, התיקון של זה, זה להיות נותן, שזה גם 506, שזה גם אהבת חינם. מה זה אהבת חינם? זה להצדיק, לא לדון את החבר עד שאתה מגיע למקומו. מה זה? הקו שמאל בעניין של צבעים, אמרנו, איזה צבע זה? זה אדום. אדום, וקו ימין זה לבן חסד, וקו אמצעי זה ירוק. עכשיו, בזוהר. עכשיו... יש איזשהו קשר בין הפרה אדומה, שזה בוודאי. חוק התורה, ולשור שהוא קשור לקו שמאל. בוודאי, כי הפרה האדומה זה בעצם העניין שפר זה נחשב בקבלה לדינים, כי זה 280. אני לא זוכר בדיוק מה ההסבר לזה, הסברתי את זה פעם שעברה, אבל זה נקרא פר דינים, יש 280 דינים. אני חושב שההסבר לזה, זה שיש לך... אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל יש מושג שנקרא פר דינים. וההי זה המלכות, שצריך לתקן אותה, והדינים זה כל מה שצריך לתקן. אז האפר של הפרה האדומה זה בדיוק אותו אפר של המלכות שכאילו... מה זה האפר בעצם? זה בעצם כאילו החלק הכי נמוך באדם, זה יסוד. והיסוד הזה הוא מושפל, והאדם דש אותו. זה בעצם כל המצוות האמוניות. זה מצוות שבן אדם כאילו לא מבין את ההיגיון שלהם. הרי מה זה כל המצוות על רגל אחת? ואהבת לך כמוך. יש תרי"ג מצוות, מצווה אחת זה ואהבת לך כמוך. אז מה זה כל שאר המצוות? תרי"ג מצוות? זה... כולם נגזרות של איך להגיע לה, ואהבת לרעך כמוך. בא רבי עקיבא ומידה מלאכת. מה זה התרי"ג בהיפוך אותיות? הברית. מה זה הפסוק הראשון בפרשה הזאת? הברית. מה זה הברית? הברית זה שאני עובד את הקדוש ברוך הוא, לא מתודעה של עקב של נחש, אלא אני מקשיב גם כשאני לא מבין וגם שחשוך, אני מצדיק את הבורא. אני מצדיק את החבר,
הרי לאן אני צריך להגיע? לדבקות בבורא ואהבת הזולת. אהבת הבריות היא המפתח לאהבת הבורא. הבורא שוכן בחיבורים בין החברים. איפה שחברים הצליחו להיות נותן אהבת חינם במקום שנאת חינם, שמה נבנה המקדש. זה המקום שנבנה המקדש. עכשיו, המקום הזה שבו אתה מצליח לעשות עבודה, שאתה כל הזמן שומר ועושה, שאתה כל הזמן מקבל תודעת נחש, אתה מקבל תודעת נחש, גילוי אור חוכמה, זה שהנחש מדבר אליך. הוא אומר לך, חוש את עצמך ותקבל היסוד, ואז אתה עושה התנגדות, בקבלה קוראים לזה מסך ואור חוזר. מה זה מסך ואור חוזר? אני עוצר את הרצונות של קבלה, ואני אומר, אני מבין שהקדוש ברוך הוא מסתתר מאחורי הדבר הזה. מה, בוא נבדוק לא מה הרצון שלי, אלא מה הרצון שלו. אני חוזר לשולחן ערוך, למצוות, לפרקי אבות, למשנה, לברייתות, הוויות הבאי ורבא, הכל, ובודק כאילו איך אני צריך להתנהג. אז אנחנו יודעים שהכלל הוא, על רגל אחת, בא אותו גוי שרצה ללמוד כל התורה, בא לי ליל הזקן, אמר לו למדני, על רגל אחת, אמר לו, ואהבת לערך כמוך. אז עכשיו, כל שאלה כזאת צריכה לבוא משם. כל תשובה צריכה לבוא משם. באים, שואלים שאלה. הרפורמים החליטו שהם הולכים בכיוון כזה, והשר הדתות החליט שהוא הולך בכיוון כזה. האם זה עונה על ואהבת לערך כמוך? זאת בעצם מישהו שופט, אותנטי, ברוח תורת ישראל סבא. זאת השאלה. האם הפעולה הבאה מגבירה אהבת חינם או מגבירה שנאת חינם? יש, אתמול הייתה הרצאה, אני לא יודע אם אתם שמעתם את זה, אבל יש איזה איש, פילוסוף אתי בשם... פיטר סינגר. פיטר סינגר. שמעת אותו? כן. אתמול? לא. לא משנה. אבל יש לי עליו. מה, אתה צוחק? לא, כי הוא סיפר לי עליו אתמול. אוקיי. מה יש לך להגיד? כי אצלו הוא לוקח את זה עוד צעד אחד קדימה. יודעים מה, אתה תגיד שזה בדרך כלל לא נכונה. ספר לנו. האמת היא שלא הייתי, כי לא הצגתי כרטיס, אבל אני מכיר קצת את מה שהוא מדבר על זה. הוא למשל בעניין של אנחנו מדברים על לתת צדקה 10%, הוא צריך לתת צדקה 60%, פחות לאנשים שיכולים להרשות לעצמם. הוא, אני חושב, נותן בין 60-70. יש אנשים מהחסידים שלו שבכלל עומדים ילדים לעולם, כמובן שיש מספיק, וכולי וכולי, וצריכים לעזור לאנשים אחרים. בקיצור, העניין של ואהבת לרעך כמוך, הוא הרבה יותר גדול מאשר אצל יהודים. למשל, אצלנו יש עניי עירך קודמים וכל מיני כאלה דברים, אצלו זה אומר בשום פנים באופן. למשל, אם אדם חס וחלילה שהוריו הלכו מאיזושהי סיבה, נאמר, מסרטן, והוא את התרומה שלו נותן לסרטן, אז הוא אומר שגם זה לא נכון. אולי יש דברים שהם יותר זקוקים לכסף שלו מאשר אותה מטרה. בקיצור, המטרה שלך זה לעשות טוב לעולם כמה שאתה יכול, ובשבילי זה נראה דקלס צי שיין, אתה יודע, קלה יותר מדי יפה. אבל עובדה שיש אנשים שהולכים אחריו. מה יש לך? תראה, באמירה הראשונה, הנחש יכול להיות להמתין לך גם מהצד של כאילו, אל תהיה צדיק הרבה. אז עכשיו, כל בן אדם צריך לעשות עבודה פנימית, שזה דין לעצמו. והעלייה במדרגות, יכול להיות שבן אדם, אני לא מכיר אותו אישית, יכול להיות שהוא הגיע למדרגה שבאמת האלטרואיזם שבוער בו עד כדי כך, שכל דבריו הם דברי אלוהים חיים. אבל לא כל אחד יכול לאחוז באותה מדרגה, ואם אתה נותן 10% שאתה במדרגה של 10%, אז אתה מבורך שלוש גימי פעמים. אז כל אחד נמצא במדרגה אחרת, כל אחד נמצא במקום אחר בחיים שלו. אני ראיתי הרצאה בטד על אנשים שהם אלטרואיסטים, גויים גמורים, שהם החליטו לעבוד במשרות של 100,000 דולר וצפונה, ולתרום 90% מהכסף, לא 60%, 90% למסכנים באפריקה. עכשיו, אני באופן אישי מכיר את המנהג אבותיי בידיי, שזה צריך ללכת לפי מה שאתה מכיר, שמגיע פסח, יש קמחא דפסחא. יש עניי עירך הקודמים. המושג הזה של עניי עירך הקודמים זה שאתה קודם כל מתקן את עצמך. שסיימת לתקן את עצמך, שזה עבודה לחיים שלמים, סיימת לתקן את עצמך, לתקן את המשפחה ואת הקהילה
ועד שאם אתה הגעת לרמה שאתה אתה עכשיו אפריקה, דרום סודן עליך, אז אני מוריד את הכובע בפניך. ויש אנשים שהגיעו לרמה הזאת, אני לא אומר שלא. והעבודה, אתה, כמו שאנחנו רואים לפי השבוע האחרון שעה בארץ בחורתנו, העבודה היא רבה, יש עבודה לכולם, יש מה לעשות. אבל תראה, אני אומר שוב, אני חוזר לראשית דבריי, הנחש גם ממתין מהצד השני. עכשיו, אני אתן לך לדוגמה, ואם פתחת את זה, אני שמעתי שבאחת הקהילות פה בשבוע האחרון היה הרצאה, לא יודע מה היית בה, על זה שאמרו שקם שם הדובר ואמר שבית תשעה באב, הוא לא מתגעגע לבית המקדש. הוא אפילו חושב שזה רעיון רע מאוד. ומצד שני, אנחנו יודעים שכל השלוש מצוות צריך לפני שבאים לארץ, אחד מהם זה משיח, בית מקדש ומלך. אז בית מקדש, גם בערך איזה 250 מצוות, אם לא כל המצוות זה על בית המקדש. אז בית המקדש זה אולי אחד העיקר העיקרים, אבל מה יש באותם יהודים שעכשיו עשו כאילו תובנה עם עצמם, והגיעו למסקנה שהם לא בא להם טוב הלאומנות הזאת, זה בעצם קוטע להם את ה... הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב, זה חותך להם את הענף שעליו הם יושבים. אז השאלה היא אם באמת הם פורשים מהציבור. אנחנו יודעים שיש מדרש שאומר ששלושה דברים מעשו בני ישראל, אחד מהם זה מלכות בית דוד, בית המקדש ומשיח. מעשו בזה. עכשיו, למה הם מעשו בזה? כנראה שיש איזשהו משהו בהקפה עליהם ארכגיגית. איפה חתוב בזה? אני אשלח את המקור, אחרי השיעור. כנראה שיש איזשהו אלמנט שיכול להיות שהפנחסנות הזאת, הלאומנות הזאת, היא באמת לא באה לטוב לסוג מסוים של אלטרואיסטים או לכל מיני קורחים שהם באמת צדיקים. אבל הצדיקות שלהם היא כאילו היא צדיקות של אחרי גמר התיקון. אחרי שגדי ירבץ עם נמר. אבל אנחנו עכשיו חיים בזמן השיטה אלפי שני, השמן המשפט, זמן הבירור. ובזמן הבירור ההנהגה היא שאתה כל הזמן מקבל ערס קטן של נחש, אתה צריך להתגבר עליו, להבין מי דופק מאחורי הדבר הזה, ולתקן את זה. איך אתה מתקן את זה? אתה ממתק אותו בשורשו, אתה הופך אותו מרצון קבלה לרצון מקבל באמנת להשפיע. קו אמצעי כדי להגיע לבינה. איך זה מתבטא בחיי היום-יום? פתאום עולה בך איזשהו כעס, כי מישהו, חבר, בוס, אישה, הרגיזו אותך, פגעו לך באיזה סוג הטריגר באיזושהי נקודה, במקום ליפול, כעס זה עבודה זרה אצל חז"ל, במקום ליפול למלכודת הזאת שאתה בוער ואתה כולך אש, להיות עבד השם. עבד השם אומר לעצמו שאלה אחרת לגמרי. איך אני מתקרב לאהבת חינם מהאש הזאת? כלומר, קיבלתי איזה דגל אדום, השור, אני במקום להיות שור מועד, אני לא קופץ כמו איזה עיוור צבעים על הדבר הזה, אני שואל את עצמי, מה הקדוש ברוך הוא מדבר אליי, ומה המסר שגורם לי להגיע למדרגה הרוחנית הבאה שלי? שזה בעצם, איך אני עושה את זה? אני לוקח את העקב, את איפה שהנחש נלחם איתי על הכוונה. הכוונה זה האם להדיר את עצמי, או להדיר אותו. אדיר הוא, או אדיר מי. איך אני לוקח את אותה אנרגיה של עקב, והופך את זה לקבע. איפה שמתי את זה? ולמעשה זה עצם השאלה הזאת, ברגע שאתה עוצר את עצמך ושואל את השאלה הזאת, מה הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לי, או... אז כבר יורד לך אדם, ואתה כבר חכים. אז כבר, זה כבר פתח כאילו לתובנה הזאת שאתה פורש. אולי תתפוצץ anyway. זה עבודה מאוד קשה. אבל זה התפוצצות מתוך שליטה. כן, אבל אל תשכח שהדיבורים האלו זה דיבורים, הרי אתה קורא את ה-53 פרשיות כל שנה. ה-53 פרשיות זה גן נעול. איך אתה משחרר את הנעילות המחשבתית הזאת על ידי הגן, אתה חוזר לתודעה של גן עדן. אתה עובר את הקרובים, את הלעת המתהפכת של הקרובים. הרי גורשנו, האדם הראשון ירד לנפרדות, לטוב ורע, ואתה רוצה לחזור לנצח, לאמת. מה האמת? האמת היא שהקדוש ברוך הוא אין עוד מלבדו,
ואתה עכשיו צריך להיות בדיוק איפה שאתה, אתה לא צריך, כביכול אתה גם לא צריך להביא שום דבר, אתה רק צריך להסכים למהלך, לקבל את הדין, ולהצדיק את הבורא. זה, וזוכרים את הפסוק הזה שויגש אליו יהודה, צדקה ממני, או תמר אמרה ליהודה, יהודה אמר לתמר, צדקה ממני. פתאום היא מביאה לו סיפור אחר לגמרי, שהוא היה מרוכז בעצמו, מי לקח לי את הפתילים, מי שם אותי במצב שעשו אותי שאני כאילו רואה זונות, אבל שתמר שמה את הסיפור בצורה עדינה, כאילו בצורה במראה, אז בן אדם כאילו רואה את עצמו במבט אחר, אז ברגע שאתה מגיע לנקודה הזאת של צדקה ממני, נדבר פה על השכינה הקדושה, שכאילו על האלוהות, שזה בדיוק מה שהגיע לי. אגב, יש גם עניין פה, זה עוד איזה היבט של מה זה המשפט. עצור תמים פה לא ככל דרכיו משפע על אמונה ואין עוול. מה זה האין עוול? יש, ההנהגה של המשפט היא הנהגה של מידה כנגד מידה. לא יודע אם מישהו שמע על זה פה? מידה כנגד מידה? זה אומר בעצם שכל הסיטואציות שקורים לנו, זה בעצם סיטואציות שכאילו זה אנחנו, אבל דרך המראה אנחנו נותנים לזה משפט, אנחנו שופטים, אנחנו כל הזמן שופטים, אנחנו לא יכולים לברוח מזה, והמשפט הזה זה מה שאנחנו מקבלים באורך הזה. בדיוק הסיפור של נתן הנביא עם דוד המלך. עם כבשת הרש. ודוד הבין את זה. עכשיו, אותו פסק דין שהוא אומר כאילו, בן מוות הוא, אבל דוד לא הבין את זה. בהתחלה הוא לא הבין את זה, אחרי זה הוא הבין את זה. אז זה שאתה יוצא מהפה שלך, אם אתה מתודעה של נחש, השיפוט שלך זה, איך אומרים, מקוב הדין את ההר, כזה ראה וקדש. תן לי סיטואציה, צ'ק צ'ק צ'ק, ורדיקט, זה הוורדיקט. מה קורה עם הוורדיקט הזה? זה אתה הנשוא, אתה הקורבן, שזה בעצם באמת נכון. אז ככל שאדם מודד, מודדים לו. אם בן אדם שם עין טובה, רחמים, מצליח לקפוץ מהדנות, מהדמיונות של אדום, שזה מדיין, שזה דין, שזה רק כאילו מה שבא לי בסאבטייטל, שזה רק לחתוך ולהרוג ולתקור ולחנך, לחנך בדקירות, אז זה מה שאתה מקבל בחזרה. אבל אם אתה מצליח לקפוץ לשם הוויה, לעשות, וזה ברית שאתה עושה אותה, זה כמו בניסויים בעצם. למה עושים ניסויים? אם בן אדם היה מקשיב כאילו לנחש שבתוכו, אם אני אוהב אותה, אם זה בא לי טוב, יש הרבה אנשים שחיים רק תחת הלימיטיישן של מה בא לי. שזה בעצם כאילו, כל עוד היא משרדת אותי, אז אנחנו נשואים. אבל אם זה חרב מתהפכת, אז יוצאים. ובשביל זה יש מוסד נישואים שנקרא ברית, שגם שקשה, אתה עדיין סוחב את העגלה. ושקשה לך, היא סוחבת, וזה הברית. גם כשחשוך, ויש בזה המון אור, יש בזה המון תיקון. אי אפשר בעצם להגיע לשום יד בלי לקחת קומיטמנט, אחריות, בלי לקפוץ משם הדנות לשם הוויה, ולהגיע לאמן, לאומנות הזאת של לנסוע בחושך. מה זה האומנות של לנסוע בחושך? זה העניין של, כאילו, עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, של לכתך אחריי במדבר בארץ לזרוע. מה זה לכת במדבר? במקום שאין לך דבר, אין לך טעם וריח ועבודה, ואתה עדיין שואל את עצמך, אני מבטל את רצוני מרצונו. וזאת העבודה. ודרך אגב, רוב האור מתקבל שם. איך אני עובר מרצונות קבלה לפני הירדן? הירדן זה ירידה, אני יורד את זה בירידה, מנסה להגיע לרצונות של ארץ ישראל, ארץ רצון, ישראל זה ישר אל, לעלות בעץ, ממלכות לכתר. אני צריך בעצם, בפנימיות של עצמי, להתגייר. לעבור גיור. מה זה לעבור גיור? לקחת את האוג והסיכון שבתוכי, את הקליפות האלו שרק רוצות לקבל, ולגייר אותם. כלומר, בעצם כאילו לשכנע את עצמי שבאמונה, לא בידיעה, שמה שחשוב כדי לעבור את המעבר היבוק, את מעבר הירדן, זה להגיע להשפעה לארץ ישראל. באמת, מה אמרתי שזה מעבר היבוק? 112, זה בעצם שם עדנות 65, ועוד שם הוויה 26, שזה 91, ועוד שם אהיה. כמה זה 91 ועוד 21? 112. יבוק. כל העץ, ברית. מה זה? זה גם ברית, לא? זה,
לא, סליחה. כל העץ זה בעצם לעבור את מעבר היבוק, שזה המאבק בין יעקב לאסב. מי זה אסב? הליתן אינה מן האדום האדום הזה, אני רוצה אפילו לבלוע בלי לברר עם השיניים, רק תן לי את הכל. אני רק רוצה כאילו לקחת את הכל, ויעקב זה איש שתיים יושב ואוהלים, זה כאילו ללכת ליוד של אור חוכמה, לקבל אורות, ואז לעשות את העקב הזה, את הקבע, שזה ראשי תיבות, קדש עצמך במותר לך. מה זה קדש עצמך במותר לך? תיקח כל פעם אור קטן, יתגבר בך אור של רצון עצמי, שזה רע, תדחה אותו, תברר אותו, תשאל את עצמך איך על ידי זה אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, שזה הפעולה של קו אמצעי, ואז אתה מתקדם כל פעם עוד סנטימטר ועוד סנטימטר ועוד סנטימטר, עד שאתה עולה במדרגות, ואז יש פה את התופעה הזאת של האנרגיה של עקב, זה או הנחש, שעליו נשען כל הקומה, או שזה הקבע, שזה הקו אמצעי, שזה הקדש עצמך במותר לך. זה אומר בעצם שבמקום לקחת בקבוק יין, שיש בו אורות של שיקרות, ולהשתקר ולהיות סובב וגולל בתוך האמיצים של עצמי, במקום זה לברך, לזכור את שם הוויה והאדנות, לקדש, לקחת את החומר ולהעלות אותו לעולמות גבוהים יותר, לברך, להבריח אותו מן הקצה לקצה, קו אמצעי למעלה לבינה להשפעה, ואז בעצם לקדש את החומר, קדש עצמך במותר לך. זה הדרך של המצוות. הדרך של המצוות זה כל הזמן לדחות אורות קבלה, לברר אותם, ואז לעשות חשבון. מה כן ומה לא. אז מה זה החשבון הזה? יש אנשים שבחשבון שלהם זה, אני עכשיו ב-60% צדקה, 40% עצמי. אומרים לך, כמתחיל, 10% צדקה. אפילו אומרים לך בדיוק, יש מעשר עני, מעשר שני, מעשר ללוי, יש בדיוק את הסטאפ. אל תהי צדיק הרבה, אל תהי יותר צדיק מהאפיפיור. אל תגיש את הלחי השנייה. קח 90%, את ה-10% תפריש, קדש עצמך במותר לך. עכשיו, יש עין טובה, עין רעה, עין בינונית. נכון שעין טובה זה 1 מ-60. ועין רעה זה 1 מ-40, זה כאילו פחות. יש כל הזמן, יש לך את כל הגדרים, אבל אתה גם, יש עניין שהסר... תלוי מאיפה אתה מסתכל על זה, הנותן או המקבל. אבל הסלך הרב זה תמצא לעצמך מי הוא אותו דמות של עליון, מי הוא העליון שיכול להנחות אותך איך אתה עולה לאהבת חינם יותר, להשפעה יותר, ולא חסר עבודה בתחום הזה. עכשיו, יש עוד מילה של בקע, של פקיעה, שזה בעצם כאילו החדירה, הפיוז'ן בין בינה למלכות. זה בעצם הקלקיוליישן, בינה זה השפעה, מלכות זה קבלה. הם כל הזמן כאילו האור מבינה רוצה להתפשט, והמלכות רוצה לקבל, אז הם כאילו אורות שבוטשים אחד את השני, זה נקרא זיווג דהקאה. מה זה אומר? זיווג דהקאה. הקאה בכך? הקאה, כאילו האורות מכים אחד בשני. יש התנגדות. מה זה ההתנגדות הזאת? יש אנשים שאומרים, קח 10, אני רוצה 90, ואני טוב לי עם זה. אבל יש אנשים שאומרים, לא, אני רוצה לתת 60 ו-40. כל אחד נמצא בהתגדלות, בטיפוס רוחני אחר. בסולמות והחבלים כל אחד נמצא בדרגה אחרת. יש אנשים את האמת, אם אתה חושב על זה אפילו יותר מזה, מישהו שהוא אלטרואיסט טבעי, בשבילו לעשות מאמץ קטן, זה עניין של מה בכך. אז מבחינת הבורא, זה שהוא דווקא בעל הרצונות הגדולים ביותר, והוא הלך ועשה את אינץ' אחד של התקדמות, הוא עשה עבודה יותר גדולה, בראייה אלוהית. אתה מבין למה אני מתכוון? למה? כי הוא נברא יותר צדיק, יותר זך, והוא נקרא יותר אב, אז כל צעד של האב הוא הרבה יותר משמעותי, ודרך אגב, זה התיקון של הדור שלנו, הדור האחרון, עקבתא דמשיחא, העקב הזה. כי זה כאילו הדור הנמוך ביותר מבחינת הנשמות. אנחנו רואים את הדרדרות הדורות. דורות שמעלינו זה דורות יותר גבוהים. עכשיו, אבל עלינו, כל התיקון זה, כל התיקון של כל האורות זה שבעצם יהיה אהבת חינם מהאורות של הנרן חי, האור הגבוה ביותר זה היחידה. יחידה זה כאילו אהבת חינם של כל עם ישראל מצליחים להתבטל אחד לשני. מיריקל. מי היחידים שמסוגלים לעשות את זה?
רק אנשים שבאמת נמוכים. זה אומר בעצם שמסוגל, הנמוך ביותר הוא זה שמסוגל להביא את האור הגבוה ביותר, כי יש יחס הפוך בין אורות לכלים. זה גם נקרא דנס על גבי ענק. יש לך כאילו ניסיון נצבר, כאילו. נכון שאתה קטן, אבל אתה יושב, יש לך ניסיון, כי יש לך את כל התורה של משה רבנו שפקחו אותה. ובאמת העקב בגימטריה הקטנה זה 217, זה כל ה-10 ספירות, שזה כל הקומה הרוחנית. אז השאלה היא כאילו איפה אתה על העץ, כאילו, האם אתה בא למטה, האם אתה בבקיעה, זה כאילו לחדור מבינה למלכות, או האם אתה באמצע בקבע, קבע זה קדש עצמך ומותר לך, אתה כאילו מקבל על מנת לתת. בסדר? הופך להיות נותן, לוקח את השור, שזה כאילו השנאת חינם, והופך אותו לנותן. דרך השור דווקא, דרך כאילו היצר הרע שבי, הופך להיות מלאך קדוש. וזה מה שקרה ליעקב שרב עם שרו של סב, הפך אותו למלאך קדוש. מה זה המלאך קדוש? זה בעצם אני צריך יצר, אני צריך יצירה, כדי להיות, לגלות את האומן שבתוכי, לגלות את האומן שבתוכי. אני צריך בעצם, אני לוקח את היצר של הרצון העצמי, והופך אותו לעלות מעולם המלכות, מעולם העשייה, מעולם הזה, לעולם הדרגה הבאה שלי, שזה היצירה, עולם היצירה. וזה מביא אותי לטבלה הבאה, של הדבר הזה, כדי להבין את הפרשה הזאת. מה אנחנו רואים פה? את הטבלאות בצד שמאל אנחנו כבר מכירים, שזה עולם הספירות. עכשיו אני מביא את זה לעולם, אותו דבר בדיוק, לאותה שפה, העולם של המתכות, זהב כנגד כתר, כסף נגד בינה, נחושת זה בעצם קו אמצעי, וברזל זה מלכות. מה זה ברזל? לב זר. לב זר זה כאילו איפה שאני כאילו מרוכז ברצונות של, הם שונים, אני שונה מהנותן. אני הפוך מהאור, אני כלי שהפוך מהאור. הכלי הנמוך ביותר הוא ברזל. עכשיו זה יכול להסביר לי את הפסוק מהפרשה הזאת, ארץ אשר לא במסקנות תאכל בלחם, לא תחסר כל בה. לחם זה עניין של אמונה, של חיבור, אבל ארץ אשר אבניה ברזל. כלומר, דווקא כשאתה נכנס לישראל, לרצונות של כאילו, של השפעה, ואז אתה מגלה בעצם עד כמה אתה קטן, עד כמה אתה בעצם כולך רצונות של לקבל, אתה מגלה את הרצון העצמי הרע שלך, אתה מגלה שכל הבינה בתוך האבנים של הארץ, כל אותיות בינה, זה בעצם מגלה בך את הברזל הזה, את הלב הזר, את הרצונות של קבלה של מלכות, של נפש בהמית, שאתה בעצם רק רוצה לקבל. ומתוך האירורים האלו, דווקא מזה אתה יכול לחצוב נחושת, נחש הנחושת, אתה יכול לעלות לתפארת, לקו אמצעי. למה? כי אתה צריך את היצר הרע הזה, אתה צריך לגלות, אור חוכמה צריך לגלות בך שאתה רצון עצמי, שאתה רחוק מהבורא, זה צריך לתסכל אותך כדי לשאול את עצמך אני מתקרב לבורא, ואז אתה לוקח את הרע והופך אותו לטוב. נכון, נכון, זהב זה כאילו דיאב, זה הרצונות קבלה הגדולים ביותר, אבל בעצם כאילו יש יחס הפוך בין אורות לכלים. אז בעצם כאילו הנמוך ביותר הוא הגבוה ביותר, אז זהב יכול להיות אצילות. אז ככל ש... מה זה העולמות? זה מלשון נעלם. אנחנו נמצאים בעולם הזה, בעולם העשייה, ואנחנו צריכים בסוף להגיע לעולם האצילות, עולמות הבריאה. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. איך אנחנו עולים? על ידי זה שאנחנו מעלימים את האסתר ואת האלם. איך אנחנו מעלימים את האלם? על ידי שימוש בכוח האמונה שאנחנו מצדיקים את מה שאנחנו רואים למרות מה שאנחנו רואים. במקום לראות את הפגם, אל תדון אדם עד שתגיע למקומו. זה בעצם הסיפור של הדבר הזה. אז נכון שאני רואה שהמציאות מאוד מקולקלת, אבל במקום להגיד כל הזמן כאילו להתרכז בשלילי, אני אומר לעצמי, במקום שאין אור, צדיקים אמיתיים אינם קובלים על הרשעה, אלא מוסיפים אורה. זה המאמר של הרב קוק. אז לך, לך, כל בן אדם צריך ללכת ולעשות איזשהו תיקון. יש מלא חושך, תוסיף אור. נר אחד מגרש הרבה מן החושך. והמוטיב הזה חוזר על עצמו כל הזמן. כן. אז הארץ אשר אבני הברזל, מה השאלה? ההר, מה הלך שיש שם הבא מהברזל?
הר זה כאילו האירועים שלך, כאילו המחשבות שלך, בעבודה הפנימית, אתה לוקח את הלב הזר, את ההרגשות שאתה כמה אתה שונה מהאוהב, מהאור, מהנותן, מהאור חוכמה, מהבורא. שאתה עושה לעצמך, הרי הכל זה, זה עבודה פנימית. אף אחד לא יודע מה קורה בתוכך. אגב, זה באמת ההבדל בין קדושה לתומה. שבאמת צריך לשאול את עצמו. האם הוא כאילו בקדושה, או שהוא קוף, מחכה את הקדושה, בתומה. מה ההבדל? כאילו, תומה זה רצונות קבלה. קדושה זה רצונות השפעה. ואתה שואל את עצמך, כאילו, איפה אתה נמצא על הספקטרום? אם אתה מרגיש, קודם כל, שאתה לא בפוטנציאל שלך, זה דבר חיובי. כי אתה כאילו, יש לך למה לשפר, יש לך מה לשוף, למה לתקן. אתה לא מושלם. יש יהודים, קוראים לזה השיינה גוטן יידן, משהו כזה, פילץ, כאילו, שאומרים לעצמם, אנחנו גדולי הדור, אנחנו מושלמים. אז אין להם עבודה לעשות. אבל אם אתה אומר, את האמת, משה, למה הוא הגיע לגדולה בנבואה שלו? כי הוא לא חיפש את הגילוי. גם כשכאילו אמרו לו, זה הגילוי, זה הדבר, נתנו לו גילוי, אז הוא אמר, אני לא רוצה כאילו את הגילוי של הדבר הזה, אני תמיד רוצה להישאר בתוך העולם הזה, בדרגה של העולם הזה, באסתר. כי אתה חייב, אתה מקבל את האור בחושך. גם הר סיני, התורה ניתנה לנו בחושך. מה המשמעות של זה, כאילו, אני פורט את זה לדיבורים של יום-יום, דווקא איפה שאני לא מבין, שאני לא חושב, הרי האנשים כל הזמן שופטים את המציאות לפי ההבנה שלהם. לפי, הרבה אנשים חיים האם זה בא לי טוב, האם זה בא לי טוב או לא בא לי טוב. אומרים לך, אל תסתכל על המציאות בה אם זה בא לי טוב או לא בא לי טוב, תסתכל על המציאות לפי 613 המצוות. לפי מה שהמקובלים מסבירים, לפי מה שתורת משה נותנת לך. מה תורת משה נותנת לך? כדי לקפוץ ממלכות לבינה, אתה צריך לתקן את המידות במשפט, בהשפעה, בחסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד. איך אתה עובר מקבלה להשפעה? אתה צריך כאילו לייצר קו אמצעי. איך אתה מייצר קו אמצעי? אתה מקבל משבר, תקלה, חושך, רע, מגלה את הרע שבתוכך, ומתוך הרע הזה אתה מזמין את עצמך לרכוב על היצריות הזאת, על היצר הרע הזה, ודווקא הוא זה שמקדם אותך בעבודה כל הזמן. אז מה, אני רחוק מלהיות הגרסה הטובה שחשבתי שאני? אז אני רוצה לעבוד יותר קשה. אז תן לי, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, שייתן לי גילוי, לא גילוי, שייתן לי תובנה שתעזור לי להיות גרסה יותר טובה של עצמי. ואז אתה מקבל את ה... שאתה מתפלל, לא, שאתה לא מתפלל בשביל להעצים את עצמך, כאילו לבני מזוני או רוויחי, אלא שאתה מתפלל לקבל את הדרגה הרוחנית הבאה שלך, האלטרואיסטית הבאה שלך, אז הכלי הוא שלם להוריד את האור, והאור מתגלה בכלי. והדבר הזה קורה באינדיבידואל, וקורה בכל הנשמות של כל עם ישראל בבת אחת. שזה בעצם כאילו העניין של המקדש. איך בית המקדש השלישי ייבנה? באהבת חינם. מה זה אהבת חינם? זה שאני עושה, למרות ההיגיון שלי חוסם אותי, אני עושה מהאמונה. מה אנשים דשים בעקביהם, מה הכי, כאילו, הכי פושט בשבילהם, זה המצוות האמוניות. מצוות של ידיעה, אנשים, כאילו, הכל נופל בול. לשבת בבורד של בית הכנסת עם פרפקט של דירקטור, פרפקט. סוטס מי. אבל ללכת והוא העליב אותי ואני למרות זה לא נוקם ולא נותר, קדחת. זה בעקב, זה אני לא מחשיב. אבל מה הרצון של הקדוש ברוך הוא אומר לי משה? שמה אתה נמדד כאדם. אדמה לעליון. אל תניף ברזל על המזבח, תעשה את המזבח מאדמה, כי המזבח, הקורבן, ההתקרבות, זה להיות אדמה לעליון, זה לא מהברזל, זה לא מהשיפוטיות, זה לא מהשוט הזה שכל אנחנו מצליפים, אלא זה מהעבודה, עבודה קשה, אין מתנות חינם, שונא מתנות תחיה. העבודה הקשה של ללכת נגד ההיגיון ונגד הפשן של לשפוט ולשרוף ולהחליט ולדון את חברך לפני שהגעת למקומו, ולצאת באמירות ככה, באמירות במליצות, במקום זה כאילו להוריד, להיות ענב, ולהוריד את הראש, להוריד את הגובה ולהגיד,
למרות כל הדבר הזה, ואהבת לרעך כמוך, זו פריצת דרך שמביאה את האור. וזה מה שקרה במעמד הר סיני, והאי אחד שם כאיש אחד בלב אחד, הם הצליחו לקפוץ מעל כל האירורים, הר סיני, כל אירורי הסינה, והצליחו, האור היה כל כך גדול, שהם הצליחו להבין את התפקיד של כל אחד בתוך כל החבילה הזאת. וגם לנמוך וגם לגבוה, גם לשבט יהודה וגם לשבט דן, וכל מה שבאמצע, וגם שבט נחשב הכי נמוך בשבטים, יהודה זה הנהגה, ודן זה השבט של ה... יש... הם בונים את המשכן. זה הסמל של דן גם, זה קשור, זה קשור, דן שפיפון עלי אורח. נכון, זה קשור, ולמה? כי כנראה שלדן, אומרים במקובלים שדן באחרית הימים, יש איזשהו עניין בשבט הזה, שהוא כאילו, הרי הזור כל הזמן מדבר על ה... זה תל אביב, זה גוש דן, כן? הכל זה, הכל קשור, אין עוד מלבדו. המורים קוראים לזה גם גוש דנס. הזור מדמה בדימוי המטאפורי שלו שהגאולה תבוא על ידי זה שיש איילה. כאילו דוד, כל דודי מקפץ, זה איילה כאילו, ויבוא נחש וישח אותה בערוותה, והדבר הזה יוליד את הגאולה. יש כזה זוהר מפורסם. אז יש בזה סודות גדולים מאוד. אני לא אכנס לזה עכשיו כדי שיהיו בפני עצמו, אבל כל הרעיונות האלה חוזרים על עצמם כל הזמן הדבר הזה, שבעצם שיש איזושהי עבודה של דן, שהוא על ידי השימוש בכוח של הנחש, שאנחנו רואים שמאחורי הנחש זה כוח הרפואה, שבדיוק במקום הנכון הם יתנו איזושהי נגיסה, שישחררו את הצירי לידה, שיוציאו אותנו מבין המצרים של אהבת העצמי, של האנוכיות של כל העולם. הרי למה יש עכשיו משברים בכל העולם? זה משברים של אנוכיות, אנוכיות מתפרצת. אז הגאולה תבוא, הרי מה ההבדל? הרי כל אומרים שכל ההבדל בין גאולה לגלות זה שיעבוד מלכויות. מהי אותה מלכות? אותו לב זר. שאנשים הלב שלהם זר אחד בשני, אז הם רואים מישהו מסכן, הם לא עוזרים לו. ההוא נפל, ההוא התכווץ, כל אחד נמשיך ב... אני בבורד, עזוב אותי עכשיו, אני בבורד. אבל אם אנשים היו אוהבים את האחרים כמו שהם אוהבים את עצמם, אז שהם היו רואים את אחיהם מח ונתקה, אז הם היו יוצאים מהלב זר הזה, וגם דרך אגב, הלב זר הזה, זאת להיות ברזל, הרי בני ישראל שיצאו ממצרים יצאו מקור ברזל, שזה בעצם כאילו, זה ראשות תיבות של בלעה, זלפה, רחל ולאה. שזה בעצם כאילו, השורשים של הבינה, של ההשפעה, של האימהות, של כל 12 השבטים. 12 השבטים כל הזמן רבים אחד עם השני. יוסף, היסוד שלהם, הם נגד ה... יוסף זה החיבור בין כל ה-12. הם כל הזמן נגדו. איפה נשים אותו? איפה נשים את החיבור הזה? בבוא, אנחנו לא מסוגלים להיות בחיבור הזה. ואנחנו עד היום סוחבים את השנאת חינם הזאת, כמעט לא רואים את האור בקצה המנהרה. צריך בעצם רק נס אלוהי כדי לצאת מהברוך הזה. אבל אומרים שהזוהר, התודעה של הזוהר, זה מה שיוציא אותנו מן הגלות. כי מה הזוהר בא ומלמד? הוא מלמד את תודעת הרחמים, את תודעת הברית, את תודעת הקשר, שגם בחושך אתה מתחבר, אתה עושה את הכל כדי לשמור על החיבור. והחיבור הוא לא חיבור מזויף, הוא חיבור אותנטי. זה לא חיבור של רק של מילים, או של רק של עקרונות. יש בירור לעשות, הבירור הוא עוצמתי, זה לא יבוא מדברי חנופה וחלקלקות. אי אפשר לעשות שוויון, יש אנשים שהם יהודה ויש אנשים שהם דן, אם כל אחד יעשה את התפקיד שלו בתוך כל המשכן הזה, המשכן יקום מאליו. אז קצת התפרסתי, בואו נראה אם פספסתי פה איזה משהו, אנחנו רואים באמת שסמל הרפואה זה הנחש, זה העניין של להסתכל כאילו מה נמצא מאחורי זה, זה השמיים של זה, שזה הרפואה, לצאת מתודעת האפר, מתודעת המלכות, לתודעת הרפא, רפא, זה לקשר את האלף לפר, פר זה דינים, אלף זה כאילו הבינה עם ההילאה, האלופו של עולם, מה, הקדוש ברוך הוא מסתדר מאחורי הדבר הזה. פה רציתי להראות לכם את השפה של החסידות, שזה בעצם כאילו הבעל שם טוב, מדבר על
עבד השם מבצע הכנעה, הבדלה והמתקה, שזה בעצם כאילו לעבור ממלכות לתפארת לבינה. מה זה? תסתכלו על המילים, על האוצר מילים, אני מתחיל כאילו לראות כבר את הבנק, את הקיוורד של הבנק. לעשות הכנעה זה לצאת ממצב של אנוכיות, של סיפוק אישי, ממצב של מלכות ודין, להפסיק להיות מוציא שם רע, להפסיק להוציא לשון הרע, לצאת מעין הרע וגאווה, שזה כל, איך הקדוש ברוך הוא אומר, גאווה אין אני והוא דרים באותו מקום. זה כאילו הנחש, זה העקב. אז אני צריך לעבור, אני עושה הבדלה, הבדלה זה לעבוד על שש המידות, על החגת נהי. זה לפני שאני מגיע ממלכות לבינה, אני חוצה את החסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד, זה כאילו היציאת מצרים שלי. זה כל התודעה של הדעת. תודעה של הדעת זה להחזיר את האלף, את אלופו של עולם לגלות, לגולה. וזה הגאולה כאילו. הגאולה היא בעצם שאני לוקח את אותו משבר, עושה התגברות, קו אמצעי, מחפש את הגישור, שלום, בחסידות מוטי, התבטלות, בקבלה, מסך ואור חוזר, תודעת רחמים, עדנות, לצאת מהדמיון של מדיין, להרוג את מדיין, לבטל את מדיין, לקשר את הדין לשורשו, למתק את הדין לשורשו, לקחת את ההתגברות של הרצונות של הקבלה ולהחזיר את זה לרצונות של השפעה. לאן אני צריך להגיע? להמתקה. המתקה זה להגיע לדרגה הבאה הרוחנית שלי, לכתר, לאור. מה העליון רוצה ממני? איפה הקדוש ברוך הוא מסתתר מאחור הדבר הזה? ועל זה כבר דיברנו, אור וכלי, רצון להשפיע. בואו נראה אם רק פספסתי פה איזה משהו. זהו, דיברתי על כל העניינים. אז יש לכם, אני סיימתי כעיקרון, זה כאילו הפרשה, עקב לצאת מתודעת הנחש לתודעת המשיח, באותה גימטריה, איך אני משנה את הנחש שבי למשיח, אני עושה את עבודת שיפור המידות, שזה במקום להקשיב לקול של להציב את עצמי, להקשיב לקול של מה רצון הבורא. וזה עבודה יומיומית. יש לכם שאלות? זה היה ברור לפחות ברמת הרעיון, המתודה, הסטרקצ'ר, השקפים. שבוע שעבר בפרשה יש עניין של הכיבוש, אז יש שם את העניין של כל טוב, כל טוב הארץ. וכל טוב זה הזהב שיש להם בתוך הקירות וכו' וכו'. אבל אני לא יודע בדיוק מי מדבר שאלה שנכנסו לארץ אכלו גם את הפירות ואכלו גם את הדברים של האנשים שחיו בהם. וזה מגיע לידי כך שרשי מפרש את כל טוב, הוא אומר בייקונס. ויודע משהו על זה? לא, לא זוכר את הבייקונס. בייקונס, בקיצור. עכשיו, מי שסיפר לי את זה זה נייטן. ואם זאת הדבר ש...